וואו, איזה יפה את. כן. הייתה לי תחושה שתתקשרי, כי כאילו, ממש הרגשתי את הקליק בינינו. רוצה להיכנס? לא, יוצאים? יוצאים, ברור, רק קודם אני צריכה שתעזור לי במשהו קטן במחשב שלי, אם לא אכפת לך. ברור. סליחה. בעיה בהתחול של הווינדאוז? לא בדיוק. תניח. אני פשוט קיבלתי את השיחה עם מספר חסוי, ואני צריכה שתגלה ממי השיחה. למזלך, הדייט שלך הוא במקרה גם אקר חובב. די, אתה אקר? כן, ככה יצא, כן. אני לא מאמינה, אני לא ידעתי. אוקיי.